שבוע זו פרשת משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי שש שנים יעבוד בו בשביעית יצר חופשי חינם, אם בגפו יבוא בגפו יצא עם בעל אישה, ויצא אשתו אמו עם אדוניו ייתן לו אישה וכו'. פרשה הזאת מלאה במצוות, חלקם מצוות תעשה, חלקם מצוות לא תעשה, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, משופט בהרבה מאוד מצוות, ולמעשה יש בה 53 מצוות. 53 מצוות, חלקם עשה, חלקם לא תעשה. אם תעשה חשבון, תמצא שהפרשה שלקחה הכי הרבה מצוות בתורה, איזו פרשה? כי תצא. כי תצא, יש בה 77 מצוות. חלקם בן אדם למקום, חלקם בן אדם לחברו, חלקם בקום ועשה, חלקם שב ואל תעשה. 77 מצוות, משופעת מאוד. מקום שני זה הפרשה שלנו, משפטים. 53 מצוות. ומקום שלישי זה פרשת קדושים תהיו, זה 48 מצוות. ויש גם קשר בין הפרשיות, למה זה כי תצא משפטים קדושים. לומר לך כי תצא למלחמה על אויביך, זה יצר הרע שהוא האויב של הבן אדם, שונא צדיק ומבקש להעמיתו, דף נ"ב מסכת סוכה. הגמרא אומרת שיצר הרע מבקש להפיל את הבן אדם עוד מהרגע שהוא יוצא מרחם אימו לפתח חטאת רובץ, ומחלוקת רבי ואנטונינוס במסכת סנהדרין צדיק א', האם יצר הרע בא לאדם בשעת הלידה או בשעת היצירה? האם עוד בבטן יש לו יצר הרע, או רק שהוא יוצא לפתח של הרחם חטאת רובץ? היצר הרע רובץ קופץ עליו. או שמה לא, בתוך הבטן, לכאורה מיעקב ועשיו, הראיה שבתוך הבטן יש יצר הרע. למה? למה יעקב מפרקס עשיו מפרקס לצאת פתח של עבודה זרה, אם אין לו יצר הרע? אלא בהכרח יש לו יצר הרע בתוך הבטן, או שהרע היה טבוע עוד בנשמתו, זה בלי היצר הרע הוא רצה לפרקס לצאת לעבודה זרה, אם היצר הרע היה עובד עבודה זרה ממש. מה שאומרת הגמרא ט"ז עמוד ב' במסכת בבא בתרא, חמש עבירות עבר אותו רשע באותו היום, בעל נערה מאורסה ואכל ביום הכיפורים והרג את הנפש, תפתחו שמה, זה עם היצר הרע. בלי היצר הרע שלו עשיו, בלי היצר הרע שלו רק היה מפרקס לצאת פתח של עבודה זרה. זה לשיטת מי שאומר שאין יצר הרע אלא בלידה. אבל מי שאומר שיש יצר הרע בתוך הבטן, אז בפשטות, אתה רואה, ראיה מעשיו שרצה לפרקס לצאת. כי תצא למלחמה על אויביך, מי זה האויב של האדם? זה היצר הרע שמנסה להרוג אותו, להפיל אותו, ועד לנשימה האחרונה. יש, שלא תדעו, שלא תדעו, אדם לפני שהוא נפטר, ואתם צריכים לשמוע את זה ולחקוק לכם את זה מאוד מאוד בראש, זה מאוד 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 חשוב. אדם לפני שהוא נפטר, יצר הרע בא אליו ומנסה להגיד לו תקפור, תקפור באלוקי ישראל חס ושלום. תראה מה זה, כמה מצוות עשית, כמה זיכוי הרבים עשית, כמה עזרת לאחרים, כמה נתת מתן בסתר, כמה השפלת את עצמך לפני אחרים, הורדת את הראש, את האף לפני גדולים. תראה איך הוא הורג אותך עכשיו, תראה. זה התורה וזה שכרה? תראה איך אתה מת פה עכשיו על הרצפה. ואז בן אדם מתחיל לו הרהורים. מה זה לא מגיע לי? למה אתה עושה לי ככה? מתחיל לכפור עד הרגע האחרון ונופח נשמתו בכפירה. וזה חמור ביותר. רבי אליהו איתמרי, עליו השלום, היה מאזמיר בטורקיה, בעל מדרש... מדרש תלפיות, והוא כותב, הוא כתב נוסח שכל יהודי יגיד אותה בחיים חיותו, שהנוסח הזה מבטל כל מחשבה או זיק או ערעור של כפירה בשעת המיטה. ועוד אנחנו מגלים דעתנו מעתה ועד עולם, לפני קודש הבריחו ולפניכם בית דין של מטה ולפני בית דין של מעלה, שאם חלילה ביום המיטה שלנו בשעת המיטה יפור בעל דבר ויסיט אותנו ונכפור, מעתה אנחנו מגלים דעתנו שאנחנו לא מקבלים שום דבר והכל בתנו מבוטל כחרס הנשבר, כדבר שאין בו ממש. נוסח ארוך, ארוך כתב, וזה כדאי לכל יהודי לקבור את זה פעם בשנה. עושים את הנוסח הזה או בתיקון השובבים, כשאני הולך טס למיאמי, השנה לא הייתי, לא עשיתי להם את התיקון שם, בגלל שביבי סגר את השמיים, אז אי אפשר היה לטוס לשם, מסכנים עוד המחכים. תיקון שובבים, לא חייב לעשות את זה בימי השובבים, כל השנה אפשר לעשות תיקון שובבים, בפרט היו נוהגים ימי השובבים, כי הרב רבנו ארי כותב בשער רוח הקודש שזה ימי רצון.
הפרשיות האלה של שמות ועירה, בו ושלח יתרום משפטים בשנות מעוברות תרומת תצווה, וזה עיקר התיקון זה בשנים מעוברות. עיקר. אבל כל השנה אדם יכול לעשות לו תיקון שובבים, גם בפרשת ויקרא, גם בפרשת אחרמות, גם היו נוהגים לעשות תיקון זה בעשרת ימי תשובה. עושים תיקון. בדרך כלל התיקון הכי נפוץ זה התיקון של הפה השזל, זה כולם מצויים בזה, בר מינן. יש להם איזה שהם זיקים לתקן. אבל לא חייב רק בימי השובבים. וכשאני עושה להם את התיקון בימי השובבים, אני מביא את הנוסח הזה של רבי אליהו איתמרי, מחלק לכל הקהל, וכולם קוראים עם שופרות ונרות והקפות שעושים מזמור לדוד, שבעה הקפות כנגד שבעה מקיפים. חשוב שאדם יעשה את הדברים האלה. זה לא איזה וונדלך מעשיות חס ושלום, זה המקובלים חתומים על זה. זה הסדר, רבי שאול דבק הכהן, היה ישיבה שלו רחובות הנער, פה ממול הדואר. יש שם בית כנסת גדול, ענק, שם היה ישיבת רחובות הנער של רבו שאול דבק הכהן ביסודו של רבי ניסים נחום. הוא זה שמימן את הכל מכספו. אז זה חשוב שאדם יעשה את זה. לא עושים את זה, בעשרת ימי תשובה שעושים תיקון, שעושים אתרת כללות, אתרת נדרים, תישארו עוד שתי דקות ותקראו את הנוסח הזה, תגלו דעתכם שחס ושלום אם ביום של הפטירה, אדם חס ושלום יכפור, שמעכשיו זה מבטל את כל מה שהוא עתיד לכפור ברגע של הפטירה. ואל תגיד צדיק אני, ואני אוהב את הקדוש ברוך הוא ואני לא אבעט, כי אתה לא יודע מה יצר הרע מזמן לך. ולא יבטח אדם בעצמו עד יום מותו. ומי לנו יותר גדול מיוחנן כהן גדול למתת קידושין, קוף מבית מסכת חולין, ששימש 80 שנה כהונה גדולה ובסוף נהפך צדוקי. וזה עוד שהיה עוד לא על ערס דווי, נהפך צדוקי. על ערס דווי כל הדעות משתבשות. ואז בן אדם מתחיל לכפור, להגיד זה לא מגיע לי, אבל מה, אבל כל התורה שנתתי, למה אתה עושה לי ככה? הוא מתחיל לכפור ונופח נשמתו בכפירה, זה נקרא טועה על הראשונות, אם הוא גם טהה על הראשונות, כל המצוות שלו נמחקות. זה לא אני, זה ירושלמי וזה רמב"ם מפורש, הטועה על הראשונות, מי שאומר, חבל הלכתי לשיעור תורה הזה, נמחק לו הזכות של השיעור תורה, נמחק. זה, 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 זה זוהר, זה בבלי, זה ירושלמי במסכת פאה וזה רמב"ם מפורש. כל חרטה מוחקת, אדם מתחרט על עבירה, העצם החרטה עוקרת את המעשה, חרטה עוקרת מעשה, מתחרט שהוא דיבר לשון הרע, מתחרט על זה, זה עוקר את המעשה, אבל חרטה עוקרת מעשה גם לטובה, מתחרט שעשה מצווה, חרטה עוקרת המעשה, ואם יום רגע לפני הפטירה הוא מתחרט על כל המצוות שלו, הכל נמחק לו. ולכן צריך אדם כמה להיזהר. כותב רבנו הארי שרבי אלעזר בן דורדיה, שבסוף דף י"ז מסכת עבודה זרה, שבסוף מת צדיק, כל חייו היה רשע, לא הייתה פרוצה שלא היה הולך אצלה, יש נשים מקולקלות והיה עושה עבירות, השם ירחם, וכל ימיו העבירות, וברגע של הפטירה שלו אומרת הגמרא שאחרי שהייתה שמה איזה אישה שעבר שבע ימים בשבע נערות לראות פניה וקבעה לו זמן, אמרה לו יום זה שעה זאת במקום זה, והלך אצלה ועלה שבע מיטות, הציע לו שבע מיטות זהב, ועלה אצלה ובשעת תשמיש הפיחה. אני זוכר הייתי בעל תשובה בהתחלה, לא הבנתי את הלשון של הדתיים, מה זה הפיחה, לא הבנתי מה זה הפיחה, אז שאלתי את הרב, אז הרב אמר עשתה הפכה, לא נעים. אמרתי לא, אבל מה זה קשור? אז מה אם היא הפיכה? למה הגמרא מספרת? הוא אומר, הגמרא סיפרה את זה להורות לך שאמרה לו אותה מקולקלת, מה הפכה זו לא חוזרת למקומה, גם אתה אלעזר בן דורדיה, אין מקבלים אותך בתשובה. ככה לאות אתה אחרי עבירה, עד כדי כך זה בדם שלך שעברת שבע ימים ושבע נערות, שבע מיטות עלית והבאת שבע ספקי כסף, ככה לאות אתה. אמר לה, לכי, קולקלת, נהייתה מחזירת, גדולת המחזירות בתשובה. קולקלת, מעס בה, קץ בה. עלה אחרים בגבעות, בקשו רחמים עליי, אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש עלינו. שמיים בארץ, בקשו רחמים עליי, אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש עלינו. אמר אין הדבר תלוי אלא בי, שם ראשו בין ברכיו, גאה בבכי ומת. מחרטה, ממרמור, איך עשיתי דבר כזה מכוער, איך זה יצור נהייתי. עד לאיפה הגעתי לשאול תחתית? אומרת הגמרא, יצאה בת קול ואמרה, אשריך רבי אלעזר בן דורדיה שאתה מזומן לחיי עולם הבא. בחר רבי יהודה הנשיא ואמר, לא דיין של בעלי תשובה שמקבלים אותם בתשובה אלא עוד קוראים אותם רבי? מה? על מה הוא קיבל את התואר רבי?
לפעמים אדם מצליח להגיע עד למעלה, ברגע אחד גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד, ברגע אחד, בונה, לאן הגעתי? לאיזה מרמור? אני כתבתי בגמרא שלי שצריך לקרוא את זה בסימן קריאה, לא בסימן שאלה. בפשט, בחר רבי ואמר, מה, לא דיין שמקבלים בעלי תשובה גם קוראים אותם רבי? זה הפשט, כולם קוראים ככה. אני כתבתי שצריך לקרוא את זה בסימן קריאה. לא, לא דיין של בעלי תשובה שמקבלים אותם בתשובה, גם קוראים אותם רבי. זה שהוא עזב את כל העולם הבא שלו, ובאמת בחרתה, ובאמת קיבל על עצמו דרך חדשה, מגיע לו שיקראו אותו רבי. וכותב רבנו הארי, בוא תרד את יוחנן כהן גדול, כל החיים שלו צדיק, בסוף מת כופר. וזה לעומת זאת, כל החיים שלו כופר, בסוף מת צדיק, לומר לך, ככה הוא מגלה לו בשם אליהו הנביא, שזה היה גלגול של זה. בא זה, היה חסר לו סוף החיים שלו, בא והשלים את סוף החיים שלו בזה. לכן, אז זה, כי תצא, זה הפרשה שאדם יוצא על המלחמה על היצר הרע שלו. איך לנצח את היצר הרע שלו? דף למד עמוד א' מסכת קידושין, בראתי לכם יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. אין לנו שום דרך לנצח את היצר הרע. מה שלא תעשה, לא יכול להיות מציאות, אפילו אם תורה אנחנו עוד חלשים. הוא חזק, הוא ברוקר נאמבר וואן, יודע בדיוק מה בן אדם אוהב, איך להפיל את הבן אדם, בלשון הרע, ברכילות, בהוצאה דיבה, בדיבור בבית הכנסת, בדיבור בהקדיש. עוונות שהאדם דש ועקבה, ואומרת הגמרא רבי שמעון בן לקיש, י"ח עמוד א' מסכת עבודה זרה, הם סובבים אותו ביום הדין, שנאמר עוון יקבה יסובני. לא העבירות הגדולות שהוא עשה עליהם תיקון אצל הרב בניהו, או אצל הרב הלל, או אצל ישיבת רחל אמנו, או פה בשובין נפשי, עשה תיקונים על גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, זה הוא יודע לעשות על זה תשובה. בואו נראה אותך עושה תשובה על דברים קטנים, פה לשון הרע, פה דיבור בקדיש, פה עשית ברכה לבטלה, פה ביטלת ברכה, פה לא קמת לפני זקן, זקן עובר למעלה מגיל 70, זה דאורייתא, הדרת פני זקן, ולא לא עונים, לא עומדים, לא צריך לקום עליו, מה ארבע עמות שלך, אפילו אתה באמצע קריאת שמע דאורייתא, כל שכן פסוקי דזמרא דרבנן, עומד מלא קומתו, ויש מחלוקת אם הוא נמצא, כמו הייתם פעם בבית כנסת יצחק אבואב או רבנו הארי, בבית כנסת בצפת, יש להם בימה ענקית, שאתה עולה למעלה, לא כמו פה באלף, בימה ענקית, יש מי שאומר זה רשות אחרת לגמרי, זה ודאי רשות אחרת, רשות אחרת נפקא מינה זקן עובר, לא צריך לעמוד, זה יש גם שאלה איך הוא מצטרף למניין ברשות אחרת, זה לכתחילה זה לא פשוט, זה לא פשוט, יש בזה דיבור בסימן נ"א, בשולחן ערוך, עוד נדבר בזה בלי נדר, אבל... מה אתה רוצה? נו, אז תעשה, ברוך אומר ועושה, מה הבעיה? אז זהו, אז תלך, תטריח את עצמך, כבודו, יטריח את עצמו, ילך לישיבות של המקובלים, ויעשה תיקון אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בן נפשו, אני אין לי שום אינטרס בזה, זה הכל בשביל שגובל נפשו יש חסד. איזה תיקון? הגילוי הדעת של רבי אליהו איתמרי, גם עושים את זה שמה, תלך שמה. עושים, כן, יש מקומות שעושים את זה, כן, כן, כן. כן, כן, יש כל מיני מקומות עושים את זה, כדאי לעשות את זה, בקיצור, פעם בשנה לקרוא את הגילוי דעת הזה, זה טוב, ולעשות שופר תשרה תרה תרה, שזה גם כן מכניע את היצר הרע, זה דבר מבורך. אז זה פרשת כי תצא 77 מצוות, משפטים 53 מצוות, קדושים 48 מצוות, מה הקשר ביניהם? אלא לומר לך כי תצא למלחמה, אתה בא נלחם על היצר הרע מהרגע שאתה יוצא מהרחם של אמא שלך, ויש מי שאומר עוד לפני, עוד בתוך הבטן. מהרגע הזה, מהרגע של היצירה או הרגע של היציאה, עד הרגע של המיטה, יצר הרע מקשקש עליך. כל רש"י כותב לפתח חטאת רובץ, כל תשוקתו, עניינו, מבוקר עד ערב, רק חושב איך להפיל אותך. ואתה כל הזמן אומר הרמח"ל במסילת ישרים, נמצאת המלחמה איתו אחור ופנים, ימין ושמאל, כמו סוס שוטף במלחמה, בני האדם לא שמים לב שיצר הרע עושה להם מאמורות ובורות והם נופלים. לא באבונות הגדולים הם נופלים, זה פשיטה הם יחזרו על זה בתשובה יעשו תיקונים, באבונות הקטנים הם נופלים. וכן אדם כל הזמן השכם והערב צריך לעשות תשובה ווידוי, אם הוא לא יעשה וידוי לפני המיטה, לפני השינה, אז נשמה שלו לא עולה למעלה, דף נונזיין, מסכת ברכות, שינה אחד בשישים ממיטה, גם לפני המיטה, דף ממג סנדרין, אומרים ליוצא להורג, יתוודא, שכל המומתים מתוודים, שכל המתוודא יש לו חלק לעולם הבא.
אז ממילא צריך לעשות וידוי. כל מה שתקנו חזל, אל תעשו קיצורי דרכים. תשמעו לי, אני אין לי שום אינטרס בזה, אני אומר לכם את האמת. כשאדם לומד פשט כל הזמן, אז הוא מקצר, נכנס באודו. יש בכלל, נכנס בקיבסוס פרעו. יש גם כאלה. נכנס, כמו, ומתי הוא עוזב? הוא בא לציון גואל. הולך, מחפש ל... את מלכי אומות העולם, דף ת' מסכת ברכות, דף י' ת' ברכות, דף ס' ברכות. שלוש פעמים אותו מאמר באותה מסכת. לעולם ירוץ אדם לקראת מלכי אומות העולם לראות את הכבוד שעושים להם, שאם יזכה יקבל פני משיח צדקנו ויראה את הכבוד שעושים לו ויגיד מה שעשו להם. לועג לרש מה שעשו להם כבוד לעומת הכבוד שיהיה למשיח צדקנו. מרכבות מהשמיים יוליכו, הוא יתרומם יהיה מורם מעם. דברים בלתי הגיוניים מעל הטבע, מעל הטבע. אז זה אדם שלא ייכנס בהודו לתפילה, שיעשה את התפילה מהקורבנות. לא יפספס ישיבה על הקרקע, יעשה תיקון חצות כל לילה. לא יפספס לילה אחד שהוא לא יתפלל, ביקש מהקדוש ברוך הוא דקה אחת התבודדות. דקה, דקה. גמרת תיקון חצות, יהי רצון שתזכה אותי שהילדים ילכו בדרך טובה, שאני לא אכעס היום ואני לא אכעיס אותך ואני עבד שלך. זכה אותי שאני אלמד תורה ואני יבין את הכל לאשורו ואני אזכור את כל אשר אני לומד, שיהיה לי הצלחה בפרנסה, הצלחה. דקה אחת, דקה. ואני מקבל על עצמי להתחזק, מקבל על עצמי לקרוא, אפילו דברים פשוטים. אני יודע מה, לקרוא ברכת אשר יצר מהשלט, אני אקרא אשר יצר מהכתב, מקבל על עצמי לא לברך בהליכה, לא לעשות עלינו לשבח בהליכה, לעשות אותה תפילת הדרך, להתפלל בכוונה יותר. דברים הקטנים האלה, אתם לא יודעים איזה רעש זה עושה בשמיים. כי מהשמיים על הארץ, הקטנות האלה משנה את הבן אדם ומוסיף לו עוד סייעת הדשמיה ואור מקיף לחיים שלו שדוחה את החיצונים. לכן גם הוידוי הזה לפני השינה הוא חשוב. יש אנשים אין להם כוח לקום מהמיטה, הוא כבר שכב. איך תקים אותו עכשיו? איך תקים אותו? אז לא יכול, אז לפחות יעשה וידוי בישיבה. גם משהו, לא לכתחילה, וידוי צריך להיות בעמידה, אבל עדיף זה, אחסן בן בלש, עדיף זה מאשר כלום. ככה יעשה, ולאט לאט תראה איך חיים שלא מתקדמים, איך חיים שלא מסתדרים. אל תעשו כביש עוקף יריחו בעבודת השם. אתם רק מפסידים את עצמכם, לא את אף אחד אחר. תתפללו תפילות בכוונה, תפילות בזמן. בנץ החמה, שאנשים יתפללו בנץ, מה יש בזה? דף ת' מסכת ברכות, שולחן ארוך בסימן פי ת', זה הלכה תחילה לפי הרמב"ם מלכות תפילה הלכה ה', בספר המצוות הלכה ה', זה לכה תחילה, מצווה, תפילה בנץ. לא יכולים, אז בשבת שיהיה בנץ, אחרי זה יהיה לך את כל השבת ללמוד תורה. נכון, שבת מתארכת עכשיו, אבל עדיין, אתה יודע, אינו דומה אדם לומד תורה והאישה והילדים ישנים, והוא לומד תורה בשקט, ישוב הדעת, זה מעין עולם הבא. יעשה קצת גם קידוש אחרי התפילה, לא יהיו קמצנים, יביאו קצת ז'עלה, אני יודע מה, רוגלך יבש, שהחנות כבר זרקה את זה, אף אחד לא זה. זה לא טוב שמביאים לבית כנסת דברים פגי תוקף. אצלנו בכולל, מה שפג תוקף מביאים לכולל האברכים. אז אברך אחד אמר, על זה נאמר לכולל תשליחון אותו. מה? הגמרא אומרת צדיק ג' מסכת זוהר יתרו, כבד את השם מעונך, ממה שחננך. יש אברך? תוציא, תביא לו. מה יש? מה יש? זה מה שאתה לוקח איתך לעולם הבא. למה להביא לכולל את כל הפגי תוקף וכל האלה שזה כבר... אני אומר לך, זה אפילו לא אחי למאכל אדם. אפילו למאכל אדם. היה לי אחד כזה במיאמי, בבית כנסת, היה לו חנות. ככה הוגיות היה מביא, הכל פגי תוקף, הכל פגי תוקף, כל האוכל... מה אנחנו זבל שלך? מכילה? מה בית כנסת זה זבל שלך? זרוק את זה לפח! אתה רוצה להביא, תביא בעין יפה. כבד את השם מעונך ממה שחננך. נתן לך, תביא כמה עולה קופסה הוגיות. לא רוצה להביא, אל תביא את הזבל הזה לבית כנסת. מה אתה זורק את זה פה? אחר כך אתה בא לפה למוסיוף, אתה רואה פה בחוץ. חמין פתוח, הוגיות יבשות, זה ג'לם, חילבה. מה מביאים לפה? אנשים יקחו את זה? איך אמר לי איזה תימני אחד? חילבה, ראשי תיבות חייבים לשים במרק התימני. אמרתי לו, מה פתאום זה ראשי תיבות חייבים לברוח בגלל הריח? זה ריח יש לזה, אוש. שמע ישראל, שמע ישראל. אז עכשיו יצא שהטעם, הטעם, ששלושת הפרשיות האלה לקחו את החלק הארי במצוות,
כי תצא משפטים וקדושים, לומר לך כי תצא למלחמה על אויביך. זה היצר הרע שהוא האויב נאמבר וואן של הבן אדם. אתה יושן והוא ער. כל הזמן הוא כל הזמן חושב איך להפיל אותך, וכל הזמן אתה צריך להיות עם יד על התופק תשובה. לפני תיקון חצות וידוי, בשחרית וידוי, במנחה וידוי, בקריאת שמע על המיטה וידוי. לא סתם חתנו אבינו פשענו, אלא בכוונה, קצת יכניס כוונה, זה בדיוק עוד חצי דקה, פחות, 20 שניות, קצת כוונה, תכניס בראש מה המילים שאתה מוציא מהפה שלך ותתחרט. כמה רעש זה עושה בשמיים לבן אדם, משנה לו את כל החיים. כל מה שתקנו חזל זה דברים מתוקים, זה סוכריות, זה צ'וקולטים, שהחיים שלנו יהיו חיים טובים. מה היה להם? היה להם עניין לעשות לך וידוי? תראו אנשים, התפללתי פעם באיזה מקום, אז נכנס איזה אחד חתן לבית הכנסת, אז לא היה וידוי, וזה היה ביוק יום שני. כולם, יהי שם השם מבורך ואתה ועדו, איזה מבסוטים! איזה כיף! כאילו מה נפטרו? ממה הם נפטרו? עד רבה, לפי רבנו הארי בעץ חיים דף עיני, כותב שלכתחילה אדם צריך לעשות את הוידוי הזה שזה מתקן בחבד, עוד יותר מאשר עמידה שזה מתקן בנאי וחזרה שזה מתקן בחגת. זה מתקן הכי גבוה הוידוי עם נפילת אפיים. כמה זה חשוב שאדם יעשה את הוידוי הזה בכוונה. הייתי בניו יורק באיזה בית כנסת, אז כשיש איזה בעל מצווה, הם כל כך רוצים לעשות הוידוי, אומרים לו תצא בחוץ, אנחנו עושים פה את הוידוי. ואז הוא יוצא לו בחוץ, ויש לו כבר כמה מניינים שחוטפים אותו. אבל אלה מניין של המקובלים, רוצים לעשות את זה ככה. כותב גם רבנו יוסף חיים בפרשת כי תישא, כי מדומני שנה ראשונה עוד וב. גם הוא כותב איך נשלם החבד של אלה שעושים יהי שם השם. הרי לא נשלם להם החבד, לא ישלימו, בתי כנסת אחרים משלימים להם. ככה הוא כותב. על כל פנים רבותיי, כי תצא למלחמה על אויביך, איך תנצח אותו? אלה המשפטים, תלמד תורה, תלמד במסירות נפש, ככה יצר הרע שלך מתמעט. מישהו בא אליי פעם אחת, בחור בן 17, אומר לי לומד תורה ויצר הרע אש. אמרתי לו, אז אתה לא לומד תורה. אם אתה לומד תורה, כמו שחזל אמרו, בלי פלאפון, בלי להסתובב במדרחוף, אפילו גאולה זה סכנת נפשות היום להסתובב. בחורים צעירים, מה צריכים לראות מה שהולך בחוץ? כל היום להיות רבי שמעון במערה, זה המטרה שלך, להיות בכולל, להיות בישיבה. אין לך מה לחפש, אין ישיבה עכשיו, תמצא ישיבה ותיכנס. זה המצווה הכי גדולה לבן אדם להציל את עצמו, זה התיבת נוח שלו מפני המים הזדונים שנמצא עכשיו בחוץ, כפירה ופריצה וזימות וזימה, ועוד מעט גם לשון הרע ורחילות, עוד מעט הבחירות. מי שומע בכלל חדשות? אני לא יודע אפילו מה קורה בעולם, משתבח שמו, אנחנו לא שומעים חדשות, לא קוראים עיתונים. מה, גמרתי את הרמב״ם שיש לי זמן לקרוא את עיתונים? יש לי זיכרון כזה פנומנלי של הרב עובדיה, שאני יש לי זמן עכשיו ללכת ולשמוע חדשות, להכניס עוד שטויות לתוך המוח שלי? זה גם דברים חולפים, זה לא איזה משהו שאתה צריך אותו לנצח. למה אתה שומע? ואנשים באים אליי ואומרים לי, לא שמעת, לא ראית, אני כל מה שאני יודע זה רק ממה שמספרים לי מסביב, חוץ מזה אני לא מתעניין, לא מעניין אותי בכלל. לעד רבה, זה נכנס לך לראש, לא יוצא ממך השטויות האלה. אדם צריך להיות מרוכז ומפוקס בעבודת השם שלו, הוא ואשתו והילדים. לא מדברים על פוליטיקה, לא מדברים על עולם הזה, לא מדברים על שטויות. כמה שאפשר, עולם הזה מה שצריך לדבר, ההכרח לא יגונה, לילדים, למהלך החיים. אבל סתם שטויות, עדיף כמה שפחות, אפילו לא להכניס את העיתונים האלה לבית, בטח שלא לתוך הראש ולא לתוך הלב. לכן, אלה המשפטים, ואז קדושים תהיו. לכן, כי תצא, אלה המשפטים קדושים, אלה הפרשיות עם הכי הרבה מצוות, הקשר שביניהם, כי תצא למלחמה זה על יצר הרע, איך תנצח אותו, תלמד, אלה המשפטים, ואז קדושים תהיו. תתקדש, תזדקח, ולמה אמר קדושים? קדוש תהיה. למה קדושים שתיים? גם יצר הרע שלך יהיה קדוש ויעזור ליצר הטוב. למה? הוא יחפוף אותו. כמו שאמר דוד המלך, ליבי חלל בקרבי, כמו שראינו על רב עמרם בדף פי א' קידושין, שיצא נפיק מיני עמוד הדנורה, אש, שזה היה יצר הרע, שיצא ממנו וגמר את היצר הרע שלו. לכן קדושים תהיו, גם מצד יצר הטוב, גם מצד יצר הרע. פרשה הזאת, פרשת משפטים, יש בה משהו מיוחד מאוד בזוהר. למה? כל הזוהר של פרשת משפטים מדבר על גלגולים.
כל הזוהר, פתח רבי שמעון ואמר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, תרגום, ואילין דיינייד את תסדרון קודמהון, אלה הדינים אשר תסדר לפניהם. אילין אינון סידורין דגלגולה, דינים דנשמתה דידנו כל אחד וחד לקבל עונשה. דינים של הנשמות שמתגלגלות בעולם הזה, כל אחד לקבל את העונש שלו. עכשיו לא כל הזוהר משפטים זה על גלגולים, רק מדף ממאה עד דף קופיו דלת. שם הזוהר מספר סיפור. רבי יוסי עליו השלום ורבי חייה, אבו עזלו ברוחה, היו הולכים בדרך. פגש אותם איזה זקן אחד שאמר להם דברים בלי שחר. כל מיני שטויות, זה היה נראה בעיניהם שטויות. מן אהו נחשה דפרך באווירה, מי הוא הנחש הפורח באוויר? ואזיל בפירודה, והוא לא הולך אפילו עם הבת זוג שלו, ובין כך ובין כך התניח על אחד נמלה דשחת בן שנוי, טרף נמלה אחת אותה נחש, והיא נמצאת בין השיניים שלו, שרי בחיבורה, התחיל בחיבור, וסיים בפירודה, וסיים בפירוד. זה החידה הראשונה ששאל אותם. אחרי זה הוסיף עוד ארבעה, חמישה חידות כאלה. ורבי, וזה לא היה סתם נשמה של איזה זקן. הזוהר כותב בזוהר חדש קוף י' זין והקדמת הזוהר וו עמוד א', שלפעמים הקדוש ברוך הוא מוריד נשמות קדושות לעולם הזה, שמצטיירות ומתגלמות בדמות בני אדם, ללמד את בני האדם הראויים סודות התורה. ואותו אחד היה נשמה מעולם האמת, הזקן הזה, ורבי יוסי ורבי חייה אמרו, יף אותנו הזקן הזה עם השטויות שהוא מדבר, איזה אבלים הוא מדבר. וכשהגיעו לרבי שמעון, התפלא עליהם רבי שמעון, שם בזוהר משפטים קוף י' ד', תבענה איך השתז בטון מעונש הדילה, תמה אני עליכם איך ניצלתם מהעונש של הזקן הזה שלא העניש אתכם, שכל מה שדיבר זה סודות עמוקים בסוד הגלגול. הביאו אותו מיד את הזקן והתחיל לבאר להם כל אורך הזוהר שם, מיד אף ממי, עד קוף י' ד' מדבר שם על כל סודות הגלגולים. הרמק, רבנו משה קורדוברו, חגג שם על כל. יש ספר נקרא מתוק לנפש של רבי יהודה פתיה. רבי יהודה פתיה כותב שבבגדד היו נוהגים לעשות בהשכרה לימוד של זוהר הזה, זוהר משפטים, שמדבר על גלגולים. ולמדנו אותו למעלה מ-50 פעם, ככה הוא כותב. וזקני בגדד לא מבינים מה מוציאים מהפה שלהם, לכן כתבתי את הקונטרס הזה, ספר שלם, רק ביאור על הזוהר פרשת משפטים, זה של הרב יהודה פתיה, וכל הזוהר הזה זה היה הנחות יסוד לרבנו הארי לכתוב את ספר הגלגולים שלו עליו השלום. ויש ספר הגלגולים ויש שער הגלגולים. שער הגלגולים למערכו יש 8 שערים. שער ההקדמות, שער הפסוקים, שער רוח הקודש, שער מאמרי רשב"י, שער מאמרי חז"ל, ושער הגלגולים הוא האחרון. 8. שער הגלגולים הוא מסובך מאוד, זה לא מה שאנשים חושבים שאפשר ללמוד אותו, הוא פותח נושא, עובר לנושא אחר, מתחיל לך, מסובך, מסורבל, לא, אתה לא מוצא ידיים ורגליים. עד שבא אחד המקובלים האחרונים, קוראים אותו רבי שמעון הגאסי, עליו השלום. רבי שמעון הגאסי היה בבגדד לפני 100 שנים בערך, היה חי שם בבגדד ומתו לו 2 ילדים כשהיה צעיר. אז זה היה ידוע, אני חושב כולם, כל הסבים והסבתות שלנו מתו להם ילדים. אז לא היה היגיינה כל כך וגם לא היה תרופות כמו היום וחיסונים, מתו לכולם, לכל משפחה מת איזה אחד או 2. אז הוא לא התרגש ב-2 הראשונים, מתו לו. נשאר לו הבן הבכור שלו, קראו אותו רבי אהרון. היה ילד בן 16, בא לחתן אותו, קנה לו נדוניה, כבר קנה בית, זה לא כמו היום, עד שאתה קונה בית, פחון אתה לא יכול לקנות. אז קנה לו בית, קנה נדוניה, ויום לפני החופה, הילד בן 16, לא יודע מה היה שם, קיבל התקף לב ומת. ראה את זה רבי שמעון הגאסי, לא יכל לסבול, ישב על הרצפה ובכה. עבר 3 ימים, חז"ל אומרים דף כ"ז מסכת מועד קטן, 3 ימים לבכי, 7 לתספורת, 7 להספד, 30 לתספורת, יותר מזה אומר הקדוש ברוך הוא, אין אתם מרחמים עליו יותר ממני, וכל מי שבוכה ממשיך לבכות על בן אחר הוא יבכה. יזהר לא לבכות יותר מדי, זה נקרא מתקשה על מתו. לא יכל, ישב על הרצפה ובכה. עבר 3 ימים. עברו שבוע, עברו שבועיים,
חודש הוא לא הצליח להירגע מהאובדן הזה של הבן שלו, לא נרגע, לא נרגע. מה עשה רבנו יוסף חיים? הלך אצלו, דפק אצלו בדלת, אמר לו חכם שמעון, אשלונק, הכסר ידע, מה יש לך אתה? מה, אתה לא מאמין שהוא בגן עדן? אתה לא מאמין? אמר מלא הלך אחד, אבל שתיים עוד הלכו לפניו. אמר מה, אתה לא מאמין בהקדוש ברוך הוא שהוא עושה הכל לטובה? לקח אותו לבית כנסת הגדול של בגדד, פרס סדין לבן והוריד את שתי הנשמות של הילדים שלו הראשונים שמתו. אמרו לו, אבא, למה אתה ככה מצטער? תדע לך שהבן הגדול אהרון בגן עדן שמח, ואתה תדע לך ששתי הילדים, אני ואח, דיברו איתו, שתינו גלגולים של שתי בני אהרון. אז אתה תפסיק להיות בצער ותשמח שהקדוש ברוך הוא הביא כאלה נשמות עצומות וגדולות על ידך. מיד התנחם רבי שמעון אגסי, אמר די, לא יותר. הסיר מעליו בגדי אבלותו, מחה את הדמעה מעל לחיו, והחליט שהוא מתעמק בשער הגלגולים. ולמד ולמד, למעלה מ-10 שנים הוא למד רק את הספר הזה, שער הגלגולים, עד שכתב ספר שלם שנקרא בני אהרון, על שער הגלגולים. יש גרסו בני אהרון, ויש גרסו בני אהרון. ואלה, הספר הזה, זה ספר שמבאר את כל הסודות של הגלגולים, שם בתוך הספר הזה. מה אני אגיד לכם? קשה מאוד הספר הזה, הוא לא קל. זה לא שעכשיו תפתחו אותו ותתחילו להיות מקובלים פה. אני אגיד לך, משה גלגול של... כן. מה הגלגול שלך? אל תדאג, אחרי זה נגיד לך. היה לי איזה אחד בא אליי פעם אמר, שמעתי, האחד פעם בא אמר, הלך לאיזה מקובל של ימינו, אמר לו, המקובל, אישה, הלכה למקובל, אמרה לו, תשמע רב, היא לא יכולה להביא ילדים, יש לה רק בן אחד. הסתכל עליה המקובל בעיני קודשו, הלק, אמר לה, זה בגלל שאת גלגול זכר, מגלגול קודם היית זכר. הלכה את זה, סיפרה את זה לרב, אמר לה הרב, לכי תגידי לו שהוא גלגול נבוכדנצר. הלך מספר סיפורים בבני אדם, זה היום מי יכול להגיד גלגולים? זה היה רבנו הארי שהיה רואה, גם רבנו יוסף חיים. הרב בניהו שמואלי סיפר שאמר לו המקובל הישיש רבי יצחק כדורי, שלבן איש חי היה ספר גלגולים שכתב על כל בני דורו. מי הם גלגולים של כל בני דורו? והיה מחבית הספר הזה בין הגג לרעפים. ביום אחד חכם יעקב, הבן של רבנו יוסף חיים, נכנס ומצא את הספר הזה ופתח אותו וראה על עצמו שהוא גלגול אחיו. קיבל על זה חלישות הדעת. והתחיל לבכות עד שהבן איש חי כתב, הרגיע אותו, אמר לו תשמע, זה נשמה גבוהה והיא כבר התגלגלה הרבה פעמים ומן הסתם אתה הטוב של החלק של... קיצור, הרגיע אותו ככה. ושאל אותו הרב בניהו את הרב כדורי, ומה עם הספר הזה? איפה הוא היום? אמר חבל על דאבין בן המשתכחי. הבן איש חי אחרי הסיפור הזה השמיד את הספר, שלא יראו מי גלגול של מי. ככה היה. זה, אז מה? בקיצור, אז מה שאמרנו שיש גלגולים, יש גלגולים של שער הגלגולים של רבנו יוסף חיים. אז זה מה שהוא אמר. יש לו, לא יודע מה, מאיפה אני יודע? אתה מספר לנו סיפורים איזה, באיזה ספר ראית את זה? אתה לא זוכר? הבנתי, תבדוק ותחזור אלינו. כמה פסוקים בתורה יש? למעלה מ-30 פסוקים שרומזים לגלגולים. למעלה מ-30. יש פסוק כי אפר אתה ולאפר תשוב. היינו, אתה תשוב להיות בן אדם. תחזור עוד הפעם לאפר. תוסף רוחם יגבעון ואל האפרם ישובום, יחזרו להיות אפר. עוד הפעם. הכל היה מן האפר והכל שב אל האפר. חוזרים עוד הפעם. וככה יש בזוהר פנחס רשת את זין, הוא כותב דור הולך
ודור בא. אותו דור שהולך הוא הדור שבא. וככה חוזרים בני אדם עוד הפעם, יש למעלה מ-30 פסוקים, הבאתי אותם בספר שלי מעשה מרכבה, מרכבות הגמול, מרכבה ג', ושם הבאתי את כל ה-30 פסוקים שמצאתי בדברי רבותינו, רומזים על העניין הזה של הגלגולים, גם בתפילה יש רמז לגלגול. מלך ממית ומחיה ומצמח ישועה. מה זה ממית ומחיה? מה היה צריך להגיד? מלך מחיה ואז ממית. מה זה מלך ממית ומחיה? אלא ממית עכשיו, מחיה אחר כך בגלגול הבא. וכמו שאנחנו אומרים, דרשו במסכת נידה בדף למד עמוד ב', כי לי תכרה כל ברך תשמע כל לשון. מתי קוראת כל ברך? יום המיטה. גם הכופר שבכופרים משתחווה להקדוש ברוך הוא ביום הפטירה שלו. לי תכרה כל ברך זה יום הפטירה. תשמע כל לשון, על מה דרשו על זה חז"ל? יום הלידה, שכל אחד שהוא נשבע משביעים אותו איך שהוא נולד, הבא צדיק ואל תהיה רשע, משביעים אותו, ואז נותנים לו שקלם באחד לשכוח את כל התורה שהוא למד. אז למה מלמדים אותו? אל תלמד ואל תשכיח. על מה הוא נשבע אם הוא לא ילמד? מלמדים אותו בבטן של אמא שלו, על פן שמר אסור לכתחילה בדיעבד, לומדים אותו את כל התורה, תשבשת קיים את זה, הוא למד את זה. אז הוא נשבע שהוא מקיים את זה, ואז משכיחים ממנו, עכשיו לך תנסה ללמוד את זה בעצמך. ואם לא היינו לומדים בבטן של אמא שלנו, היה קשה לנו מאוד מאוד להבין את התורה, כי היא כל כך רוחנית ואנחנו כל כך גשמי. הייתי במחנה יהודה לפני איזה חצי שנה, הביאו שם את השומים, אני מאוד אוהב שום, ועל השומים הטריים, לא האלה מסין, שהם ברשת 3 ו-10, לא אלה, זה פלסטיק. יש את השומים האלה הענקים, חצי סגול, שיש לו, הוא חם, הוא מגיע חם, זה מגיע משטחים, זה חם, אה? בפסח. אז היה אז, אני יודע, היה, באתי אליו, הוא הביא, עם הגבעונים הוא מוכר, למה? שיהיה יותר משקל. אז הוא בא, אמרתי לו, בא אחמד אחד, אחמד או חלד, מה זה משנה, כולם אותו דבר. בא אליי, אומר לי, אתה רוצה שום? אמרתי לו, כן, אני רוצה שום. אמר לי, אני אעשה לך כמה חתיכות? אמרתי לו, אני אבחר אותם, למה אני אוהב לבחור את הגדולים, אני אוהב שום. לקחתי, בחרתי את הגדולים, הוא אומר לי, אני אעשה לך צמא? אמרתי לו, בטח, תעשה צמא, למה לא? אותו מחיר, הוא אומר לי, וואלה כן. אמרתי לו, אז תעשה. מה אני אגיד לכם, לא הספקת להגיד שלום עליך רבי, הוא לקח ככה אגודות של שום, עשה לך איזה מרבד הקסמים, לא ראית דבר כזה מעודיך. אמרתי לו, בלי עין, עם עין הרע עליך. איזה יופי, איך אתה עושה, איך ככה, מהר, ואיזה, ואתה רואה אותו חצי מת בקבר, והוא כוחו במותנו, טק, טק, טק. אני לא הייתי במהירות הזאת יכול לעשות את זה. אז הוא אומר לי, אנחנו מהבטן של אמא שלי כבר לימדו אותנו לקשור שום. אמרתי לו, השתבח שמו, אני בבטן של אמא שלי למדתי תורה, ואתה בבטן של אמא שלך קושר שום. אז השתבח שמו לעד שהבדילה לנו מן הטועים. אז זה, תראה איזה מעלה עצומה יש לזה, כי לי תכרה כל ברך, זה יום הפטירה, תכרה כל ברך, יום הפטירה. תשבע כל לשון, יום הלידה. היה צריך להיות הפוך. קודם תשבע כל לשון כשהוא נולד, ואז תכרה כל ברך שזה יום הפטירה. למה הפך? אלא רמז לך שיש כאן עוד גלגול. תכרה כל ברך אחרי שתכרה עוד הפעם. הוא יחזור להיות תינוק ועוד הפעם תשבע כל לשון. ואיפה ראינו את זה? אצל הלל הזקן כתוב שמה, אף הוא ראה גולגולת אחת צפה על פני המים, אמר לה דעתפך התפוך וסוף מטפייך יטופון. רבנו ארי כותב, איזה גולגולת הוא ראה? לא. הוא כותב רבנו ארי בכמה מקומות שזה היה גולגולת של פרעו מלך מצרים. והוא אומר לו, בגלל שאתה רצחת תינוקות ישראל 150 בבוקר, 150 בערב ורחצת בדמם, אז דם של ישראל על הידיים שלך שאתה רוצח פרעו, אז גרמו מהשמיים שתבוא וירצחו אותו ושמו אותו במים כמו שהוא אמר, כל הבן היהור תשליחו. ולכן אמר לו הלל שראה ברוח הקודש שזה פרעו, וזה רבנו ארי מגלה שזה היה גלגול של פרעה, אמר לו שצף עד נעמי, דעתפך התפוך, וסוף מטפייך יטפון, מה שעשית עשו לך, ומי שעשה לך יעשו לו. ואם לא גלגול, זה גלגול הבא. ולכן אתם תראו, אף הוא ראה, אבל זה לא משהו ממשיך את המשנה הקודמת, למה אף הוא ראה? אף הוא ראה, חרון אף הוא ראה. בגלל שהוא אמר כל הבן היאורה, גם אותו השליחו היאור, וגם הוא הלך ומת. לא, איזה פסטוק.
יכול להיות. לא, זה, יש כמה, כמה פרו. פרו זה כמו ארתחשסטה. ארתחשסטה, ארתחשסטה זה שם של מלך פרס. פרו זה שם של מלך מצרים. הפרו הידוע זה תותנחמון, שהוא נח המון. היה אוהב לנוח המון. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו, יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לצדקו יצרה לבך, חריבה להם תורה ומצוות שנימר אדוני חפץ למה צדקו, יגדיל תורה ויעדיר. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, דוד יוסף ושלמה, יברך את ינון בן שרה עירית, חזרה בתשובה, פרנסה בשפע, שדאג להוסיף פה עוד תאורה בבית הכנסת, השם יוסף עליו אלף פעמים.